שירה יפה של אוהדי בית"ר ירושלים ברקע. בתנועה דרמטית, שמואלביץ' מוציא את המשחק לדרכו. ב-24 בקבוצה המקומית הוא קויאר, קרלוס קויאר, המגן השמאלי הספרדי. שמנסה לתפוס את שכטר. עדיפה החוצה מצילו של טל תחילה. הולך ומשתפר משבוע לשבוע טל תחילה. עונה פנטסטית של תחילה. לא שמעתי אותך? עונה פנטסטית של תחילה. עשה התקדמות פשוט נהדרת. הופך לעוגן בהגנה של ביתר, ולא משנה גם עכשיו אם יביאו עוד בלם זר, מקומו של כחילה נראה כרגע לפחות מובטח, וזה כיף, שחקן תוצרת בית, גם דור שני בביתר ירושלים. בשעה הזו איתמר ניצן בין ה-30, עונה שנייה שלו, אחרי שהגיע מכבי פתח תקווה. מאוד מעניין שסילבס עושה, אנחנו רואים את אבד ואסלמק ממש מקובצים במרכז מאחורי גוזנה, זאת אומרת מי שיוצא מהאגפים זה יהיו חייבים להיות שני המגינים רדיבויביץ' מצד אחד ונסר מצד שני, וקריית שמונה גם תשתמש לדעתי בהרבה כדורים דרך המרכז, כי אין להם שחקנים טבעיים על קווי האורך. סער אלימלך ילווה הערב את קריית שמונה על הדשא, אנחנו איתך סער, בואו רק נראה אם ההתקפה הזו מבשילה למשהו ומיד נשמע את הדיווח שלך. אתה יכול להתחיל, סער ערב טוב. ערב טוב חברים, אז שבוע לא קל עובר כמובן על קריית שמונה, אבל ממש לפני עלייה לקר הדשא תופס חיים סילבס את השחקנים ואומר להם אני מאוד מאמין בכם, בואו נעלה בלחידות, אולי זה שלכם? זה יכול להיות מאוד שלנו. זה יכול מאוד להיות שלנו. 1-0 קריית שמונה, הופעת בכורה בליגת העל לילד הזה, עומר לקאו בן ה-19, והוא כובש כבר בדקה השלישית של המשחק. התקפה מצוינת. סער אלימלך ניהל את ההתקפה למופת. יופי של שידור משם, אבל יופי של הקשתה למרכז. והילד הזה כובש שער, איזו פתיחה חלומית לעומר לקאו. כן, עומר לקאו, שחקן נהדר, אני אפרט עליו גם בהמשך, אבל היה פה התקפה לתפארת, טעות של אתגר, מהלך נהדר של אמיר נסר ולקאו, שהכדור לא מתלבש לו נקי, אבל ההצטרפות שלו נפלאה בקו שני, מנצל את שתי התנועות קדימה, גם של גולדן וגם של עבד, ומבקיע לפינה הקרובה של קליימן, מהלך נהדר של אמיר נסר, והמערך של סילבס מוכיח את עצמו, בזמן כדור ארוך היו ארבעה שחקנים ברחבה, לקליימן אין שום סיכוי. ופתיחה חלומית מבחינת קריית שמונה, ועוד יותר חלומית מבחינת הילד המוכשר הזה, עומר לקאו. זה היה זריז. זאת אומרת, כל ההכנות פה היו מאוד איטיות, אבל הגול היה מאוד מאוד זריז. צריך לומר את זה. עומר לקאו לובש מספר 16 על החולצה. די במפתיע, סילבס מעלה אותו היום. זה שחקן שהוא כבר מוכר, שחקן נבחרת הנוער, שחקן שסומן בגיל מאוד מאוד צעיר, איזי שרצקי לקח אותו, יש לו המון איכויות, הוא קשר מרכזי, דווקא מספרים ושערים הם לא מהבולטות שלו, שלך? זה בסדר. הקשתה לא טובה של הסרבי רדיבויביץ'. תמשיך, סער. כן. אז כן, חיים סילבס, הדבר הבא שרציתם להגיד לכם, שהוא מדבר גם עם עומר לקאו ואומר לו, תשחק עם ביטחון, יש לך כדורגל טוב, אני סומך עליך ואתה מקבל את ההרכב, את החולצת ההרכב בזכות, ורציתי לסיים את זה, הוא סיים קצת לפניי. יפה, יפה. ראינו בהילוך החוזר עכשיו ארבעה שחקנים ברחבה, וזה מה שעושה המערך שלו, כי עבד לא בקו ואסלמנק לא בקו, ההצטרפות שלהם הרבה יותר טובה. לקאו הוא הצטרף לקו שני, והוא זה שמרוויח מהנוכחות הגדולה ברחבה, היה לבד. שוב, לקאו, לא מצטיין אמנם בכיבוש שערים, אבל שחקן עם טכניקה טובה, שקט עם הכדור, מאוד מאוד קשה. ראית גם את הבעיטה, הוא בשקט סובב את הכדור, עם כזה מין ספין שמאלה, יפה מאוד. שחקן גם אינטליגנט, הוא יודע איך להצטרף, הוא יודע לנהל את המשחק, וכמה חשוב מבחינתו כמובן לפתוח עם שער, אתה יודע, זה ייתן לו עכשיו הרבה אוויר להמשך המשחק. בוא נראה את ביתר ירושלים, בצד ימין של ההגנה, אופיר ורטה. דאוד ימיר מעביר שמאלה,
כפילה עוד קצת שמאלה. מהלך לא רע, מהלך לא רע בכלל, אבל זה נגמר פה עם איבוד הכדור הזה לא להרבה זמן. שוב ורטה הולך תומות, ורטה לא מצליח להעביר את כדור הרוחב שלו. הקריית שמונה עושה רושם, בא לחושה מאוד למשחק, הם לא רוצים להפסיד פה. בוודאי, לא רוצים את ההפסד החמישי, והם גם התחילו השער הזה, נתן להם המון ביטחון. צריך להגיד שמי שיוצא לצדדים באופן מפתיע זה עדן שמיר הקשר, ועומר לקה הוא בצד שמאל, שני הקשרים יוצאים לצדדים, לא שחקנים, לא קני הכנף, עבד ואסלבנק. זה אומר שאם קריית שמונה חוטפת כדור, יהיה לה שלישייה קדמית מאוד מהירה, וזה יכול להיות מסוכן מבחינת ביתה. שמחת הכיבוש. שלום לקאו. כיף ומרגש לראות שחקן צעיר שככה משתלב, כן ירבו. שחקן בית, זה מה שכיף. נכון, וצריך לתת הזדמנויות לכאלה שיודעים שהם מוכשרים, לתת להם את הביטחון ולא לעשר דקות. כולנו נרוויח מזה. בוא נראה את ביתה עכשיו. טוב, שכטר לא מרוצה מהמסירה הזו אליו. יש כאן שריקה לעבירה לזכות קריית שמונה. נראה את ורטה פה עולה מאוחר מאוד, כן, כן. על רדיבויביץ' שמגן לוחץ מגן בחצי היריב, זה אומר שביתר מנסה ללחוץ גבוה וזה מסוכן. שוב, כי לקריית שמונה יש שלושה שחקנים במרכז המגרש בחלק הקדמי. אסלבנק מנסה להגיע לכדור הזה ולא יכול. שכטר בתנועה טובה, עכשיו יש לו בעיה כאן עם שניים, שלושה שחקנים. הוא חוזר לברטה. דור כחילה. אייסטר מצד שמאל. ציור שטיין כעת. דור קונטה. מה התפקיד של קונטה לפי דעתך היום? היום הוא קשר אחורי, אנחנו רואים שהוא מנסה לנהל את המשחק כל הזמן, ואנחנו שמים לב שגם קריית שמונה מנסה למנוע מקלאודימיר לנהל את המשחק כל פעם אחד מהשניים. אבל קונטה נדחק ימינה כל הזמן. כן, מנסים למצוא מקום, אם הוא עומד במרכז יהיה הרבה יותר קל לסגור אותו, לכן הוא וקלאודימיר כל הזמן עושים רוטציות ושינויי מקומות כדי לקבל את הכדור ולנהל את המשחק. קונטה גם מנסה לעבור בכדרור, לא מצליח. אין פה עבירה. אבל יש שם שופט, כדור מגיע שוב לקלאודימיר. ורטה כעת, מספר 19. צריך לקבל את הכדור במגיעה אחת. אלי תביט ביציע. הפרשן הכי טוב של בית"ר ירושלים. שכטר, הקפטן. ברטה, הלך יפה שלו. מגיע קונט, לעזור לו. קלאודימיר, עם כדור העומק. אסלבנק נכנע במאבק, אבל הכדור נשאר של הלבנים מקריית שמונה. חוץ לקריה. יכולה להיות גלישה מסוכנת לקלאודימיר פה, אבל השופט אומר בסדר. מפה לשם סוגרים 10 דקות עוד מעט, 1-0 קריית שמונה. נשאר בדקה השלישית. להגיע לכדור הזה ולא מצליח.
מסר. זהו, ורטה. שכטר עכשיו. לאדגר, כדור לא מדויק. ועכשיו הקריה יוצא קדימה עם ארבעה שחקנים. סירה הייתה טיפה חזקה, אבל זה עדיין של עבד. והכדור הזה עולה לו בכדור. סגירה טובה של סירו שלו, אבל טעות של עבד. שהלך למרכז במשוך פשוט לנצל פתרון המהירות שלו ולמשוך לקו. כל אדגר עם הכדור כעת. סירה לא טובה לכיוונו של עזרא, חוץ. כן, אנחנו רואים את זה הרבה מאדגר, את המסירות, דווקא במסירות הפשוטות הוא לפעמים כושל. ושוב, ביתר צריכה להיזה, אז נקריאת שמונה, משחקת בשיטה, קראו לו פעם עצה אשוח, 4-3-2-1, כל חטיפת כדור, יש שלושה שחקנים, בתנועה קדימה מהמרכז, וזה מאוד מאוד בעייתי. קריאת שמונה מנסה להתחיל משמאל, אבל המסירה הייתה לא מדויקת, יש כאן כניסה מסוכנת של רדי בויביץ' והכדור יהיה של ביתר. לגבי פועל אדגר, באמת צריך פשוט לשאול את היהודים מה הוא רוצה שנגיד. כי באמת, יש כאלה שטוענים אדגר פועל, יש כאלה שפועל אדגר. בטוח שיש לו שם משפחה ושם פרטי. עיקר שאני ואתה נהיה מסוכנים. אני חושב שנעשה פעם בשבוע ככה, פעם בשבוע ככה. ככה. או שנשאל אותו. הגדול של קלאודימיר. מקבל סירו שתיים. לעבר אותה. בויסטן עדיין לא נגע בכדור, בעיקר כי לא מוסרים לו. מקוויאר פשוט בלם פנטסטי. יוצא יפה עם החלוץ, כל פעם שהוא יוצא עם חלוץ הוא גם ייקח לו את הכדור, הוא ייקח כל כדור ראשון בראש. טיירה שלח את הכדור שלו קדימה. קריית שמונה משחקת יפה מאוד, עשר מקווה, זה פנימה! והוא חומק ליד השער, ויש גם נבדה. אבל שוב ראינו שקריית שמונה מגיעה מהמרכז, מי שעושה את החפיפה החיצונית זה המגן, במקרה הזה נסר שתוקף הרבה יותר מרדי בויביץ', אבל גוזלן התחיל את התנועה שנייה מוקדם מדי. אייסטר עם הכדור. משאיר את זה לאתגר. והאכילה. לברטה. קריית שמונה, תשעה שחקנים מאחורי הכדור. שחקן אחד נשאר קדימה, וזהו שובל גוזלן. בן עזרא, בתנועה האופיינית שלו, כדור העומק. אדגר, קונטה. סירו שלו. בויסן עם הנגיעה הראשונה אולי? גבי במספר 21, קבוצה שרחק בצד ימין, הכדור הזה עובר גם אותו, כדור חוץ של ביתר. במשחק הזה תהיה משמעות גדולה מאוד למגנים של ביתר במשחק ההתקפה, בגלל העובדה שהקשרים הזה שאלה שמכסים את המגנים יהיה להם קשה להגיע מהר מצד לצד, והם יצטרכו לעשות את היתרונות המספריים באגפים. אייסטר, נכניס את הכדור עכשיו לפועל אדגר. נושא בעיטה לשער, גבוה ובחוץ. מפה לשם, 14 דקות מאחורינו. בויסן ממתין פה בצד ימין למסירה, לא מקבל את זה. יציאה ממש חצי שנייה מוקדם של גוזלן. איך הוא נשאר? כיוון צודק. סילבס הגיע לכאן עם הרבה מאוד תקוות. קבוצה צעירה בסך הכל, מנסה לחבר אותה כדי לשרוד בליגה השנה. שום דבר אחר לא עומד היום כמטרה. כרגע, הם בתחילת העונה תכננו ובנו על פלייאוף עליון. הם תכננו פלייאוף עליון, כן, נכון. גם מכבי פתח תקווה להזכיר לך. אבל אתה יודע, הכל צפוף, הם יכולים עוד איכשהו, אבל אתה יודע, כרגע במצב שנוצר, ארבעה הפסדים רצופים, ומה שהם רוצים עכשיו מעבר להכל, זה ניצחון לעצור את הסחף.
ביתר ירושלים שולטת במשחק, היא מחזיקה בכדור כמובן יותר, לא מצליחה בינתיים לעבור את המערך המעובה הזה שמציב סילבס. ג'ורשטיין בקחילה, כל שחקני ביתר ירושלים בטריטוריה של קריית שמונה. קאודמיר עם כדור ארוך וחסר סיכוי. עכשיו הסלבנק יתחיל התקפה ללבנים. שם עם כל כך הרבה, אתה יודע, עם שובל של תקווה מאחוריו. השתמשת יפה בשובל. כן. רוב משפחה, רוב משפחה. בן אח או בן דוד, משהו כזה. יש לו מישהו קרוב לשאוב ממנו השראה. כן. ביתר מצליחה להדוף את זה עם עבודה יפה של סירושטיין. קלאודמיר פררה. אייסטר. שכטר נכנס עם כל המהירות שלו, זאת תהיה קרן. איזה ספרינט יש לבחור הזה. בכלל שכטר בכושר נפלא, הצעד חזר לו, זה נראה כאילו, זה לא הלך לאיבוד, אבל חזר לו הצעד הראשון. פה הוא דוחף, עובר את שמיר שיוצא הצידה, אבל תראה את קוויאר, כמה הוא חכם. מגיע מעמדת הבלם השמאלי, הוא קורא את המהלך, סוגר מצוין ומרחיק לקרן. כדור הקרן הזה לא עובר את השחקן הראשון, יכול להפוך להתקפה של 2 על 1 אחרי המעידה הזו של הייסטר. הנגיעה האחרונה של לקאו בסופו של דבר, או של הסלבנק. הסלבנק נגע אחרון בכדור, כן, ואין אפילו קרן, אבל ראינו את המהירות שקריית שמונה יוצא למתפרצת אחרי כדור קרן של ביתר. קחילה מועד שם ו... כן, בוא נראה, אייסטר. לא, זה אייסטר, אייסטר. צדקת, אייסטר מועד, טיירה יוצא יפה עם הכדור, אסלמק עשה את התנועה, אבל קצת מאוחר, ואז הוא לא אפשר את ההצטרפות בארוך של גוזלנד, ופה קריאה יפה של המצב של ורטה, מוביל את אייסטר, את אסלמק, לקו הרוחב, ומחלץ את הכדור בצורה נהדרת. הכדור יש של קריית שמונה. רדיבויביץ' מכניס את הכדור למשחק, או טיירה ששולח את הכדור ימינה. יפה מאוד, עד כאן. עבד נכנס שוב אל הכדור הזה, מעביר אותו לצד שני, ואיחור קטן לרכבת. כן, אבל קריית שמונה מצליחה לדחוף את הכדורים בין הקווים, בעיקר באזורים שבגב של פול אדגר, שמתופקד כקשר מרכזי בצד שמאל, ושם היא עושה שילובי התקפה יפים. פה עבד מכניס את הכדור, שימו לב, שוב, 3 שחקנים בהרחבה, גם עבד מגביע מתוך הרחבה, בזכות העובדה ששני שחקני ההתקפה מאחורי גוזלן משחקים במרכז, כל פעם שקריית שמונה מגיעה לשליש האחרון, יש לה הצטרפות מסיבית לרחבת ה-16. ביתר שוב יוצאת לדרך. קלאודמיר. ביתר מגיע בזמן. מעלה את זה ברגל שמאל. קרן נוספת. כן, ואנחנו יודעים כמה ביתר מסוכנת במצבים הנייחים האלה, בעיקר שקלאודמיר, שיש לו עונה נהדרת, מטביע את הכדור. כן, קלאודמיר פררה עם כדור הקרן הזה, האיש שבועט את כל הכדורים החופשיים של ביתר ירושלים. הפעם הוא מעלה את זה קצת יותר בקשת, כי הכדור הקודם היה קצת נמוך. עכשיו לצד שני. כן, עזרה עם כדור הקרן. הוא נמוך מדי. חוזר עד קונטה. הכדור מסוכן. וואו. זה הייתה אמורה להיות מסירת רוחב או כדור לרחבה, זה הפך להיות סכנה אמיתית על איתמר ניצן. אבל הוא זיהה את זה בזמן.
קונטה כמובן ניסה להרים, היו שם ארבעה שחקנים של ביתר ברחבה, ניצן זיהה את זה, לא לקח סיכון ועד אחמן המשקוף. עוד כדור קרן לביתר ירושלים, זה הולך ומתקרב כנראה. קלאודמיר, פעם כדור חד וטוב, וזה נכנס! לא? כן! זה נכנס, קלאודמיר כובש בביתה ישירה מנקודת הקרן, ואנחנו באחת אחת. כדור מסובב, חד, אף אחד לא הצליח לנגוח אותו, אבל לא צריך לנגוח אותו. צריך לראות את זה שוב, כי איתמר ניצן לא סתם לא הגיע לכדור. טוב, דיברנו על קלאודמיר, עונה גדולה, אתה אמרת זה מתקרב, כדור קרן נהדר. אני רואה, שוב. בוא נראה פה את איתמר ניצן, בוא נראה מי יוצר איתו מגע. אנחנו רואים את שכטר. מפריע לו קצת, אבל לא עושה פאול. מאוד גבולי. חוסם את דרכו לכדור. מותר לו לעמוד ליד השוער, אגב, וזה לא עבירה. כן, אבל הוא הולך אחורה. הוא גם נותן, אני... תשמע, מאוד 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 גבולי. תשמע, קרן בעצמה היא קרן נהדרת. מאוד גבולי. שכטר עשה את זה במודע. כן, שכטר במודע הפריע לתנועה של איתמר ניצן. עמד בדרכו בתוך תיבת החמש. איתמר ניצן צריך להעיף אותו משם הרבה לפני. לא עשה את זה ושילם. שער אכזרי מבחינת קריית שמונה, כי היא משחקת לא רע בכלל עד עכשיו. קונטה מנסה להגיע לכדור הזה. ניצן מרחיק לחוץ. זה מה שמדהים בביתר השנה. אתה לא רואה איזה שילובי התקפה מיוחדים, זו התקפה הטובה בליגה. אבל היא יכולה להפקיע מכל מצב, אפילו במקרה הזה מקרן ישירה, מפקיעה יותר מ-40% מהשערים של המצבים נייחים. קלאודמיר בעונה חלומית. יש לה כל כך הרבה דרכים להפקיע. זה השער השביעי שלו, אגב, השנה. פשוט מדהים. זה מדהים, לקשר. כן, כמובן רוב השערים מצבים ממכות נייחות. כן, ויש לו, אתה יודע, וזה חלק מאוד מאוד חשוב במשחק. עונה גדולה של קלאודמיר, וכמו שאמרת, דווקא בדקות טובות של קריית שמונה, שביתר לא נראה שהיא מצליחה במשחק המסודר, הצליח לה במצב נייח. כן, השער הזה די רחב באוויר. אחרי שלוש קרנות, לחץ די גדול. שופט שורק לעבירה של רדיבויביץ' ונותן לו גם צהוב. זו פעם שנייה שהוא גולש בצורה מאוד מאוד אגרסיבית. אני לא בטוח שכאן, כן, יש פה עבירה ברורה, שתי רגליים קדימה. כן. אולי בסרביה זה הולך. הולך על הכדור ופגע בברטה. בגלל שזה פעם שנייה הוא גם סופק את הכרטיס הצהוב. שבע שלוש דקות במשחק, אחת אחת, וקונטה נותן את הכדור שלו לקחילה. קונה את ההתקפה הזו, הופה, לעוד קרן. אני חושב שיש קרן מהעמדה הזאת, קלאודמיר, זה כבר הערכות אפילו עוד יותר שונה מבחינת קריית שמונה. בוא נראה עכשיו, אני בטוח ששכטר ירחיק אותו מהאזור של איתמר ניצן. כן, הפעם אני רואה שמיר נסר נמצא על ידו. קלאודמיר מצא חמל בדבר הזה. הפעם זה ברשת החיצונית. מה, ניצן צודק, אני מבין את התסכול שלו, לא צריך לרוץ ככה ולקבל צהוב, אבל שכטר שוב מפריע לו. אני עוד פעם, אני חושב שהשער לא היה צריך להיות, היה פה מגע בתיבת החמש, פה עכשיו הוא דוחף את נסר ואת שכטר, שימו לב אחרי זה, שכטר רץ אליו כדי להפריע לו בזמן הביתה, אנחנו לא, אני מקווה שנראה את זה שהתמונה תיפתח, קלאודמיר מנסה להכניס את הכדור שוב, ושוב שכטר מפריע לו, תשמע. הצהוב גם היה צריך ללכת לשכטר, אבל מכיוון שגם לא נשרק פאול, לא בפעם הראשונה ולא בפעם השנייה, אז שכטר הרוויח. כן, כרטיס צהוב לאיתמר ניצן. על הריצה.
בוא נראה שוב את השאר בקרן. שכטר נצא לקרן קצרה, חוזר, הוא מאוד מודע לאיפה שהוא נמצא. אסור לו לגעת בשוער, תשמע, זה פאול 100%, אסור לו לגעת בשוער בתיבת החמש. אסור לגעת בשוער באוויר, אני לא יודע מה לגעת. כן, לא, אבל הוא דוחף אותו אחורה, הוא הולך עם הגוף אחורה, הוא מפריע לו, הוא לא נותן לו אפשרות אפילו להגיע לכדור. תשמע, אני חושב שקריית שמונה קופחה במקרה הזה, אבל אתה יודע, זה היסטוריה כבר, אחת אחת. עדה לוינסון, מהצד של ביתר, אנחנו איתך. אז קודם כל, הרבה לחץ השתחרר פה על הספסל אחרי שהם כבשו את שער השוויון. מעבר לכך, בני בן זקן בעיקר מבקש מאופר ורטה לנצל את העובדה שהקווים, האגפים של קריית שמונה פרוצים, הוא רוצה שהוא יתמוך הרבה יותר בהתקפה. תודה רבה. בינתיים, עוד ניסיון להכניס כדור מצידו של לקאו. בהמשך לדיווח שנטע אמרנו את זה. מי שיוצא למגינים הם הקשרים המרכזיים, הם לא תמיד מספיקים, ובני בן זקן צודק, המגינים צריכים לצאת קדימה כדי לנצל את העובדה הזאת. זו טיירה, נותן את הכדור ללקאו, מקבל חזרה. נותן עכשיו ימין הטוב, השחקנים מסודרים ברחבה לקבל את זה. שוב טיירה. מסת כדור שם של גוזלן, ימינה. עכשיו את הירושלים. אסטר לא הצליח לעבור, אבל הכדור שלו ניטז ומגיע ימינה. והם עשו את הכדור הזה, בוישן. הפעם שמירה חזקה מאוד על קלאוד וניר, שלא יכול להגיע לנגיחה. בבחירת השחקן המצטיין ייכנסו לעמוד האינסטגרם של ספורט אחת, תוכלו לזכות בפרסים מתנת. סטינג טיווי, מפרקים את הטלוויזיה. סופר דריי, מותג האופנה הבינלאומי, חדש, בקניון איילון. סובארו פורסטר 4x4, בשנת השיא שלו. סובארו, we believe in four. כדור חופשי לזכות קריית שמונה. חוץ משכטר, כל שחקני ביתר בהגנה. גם שני הבלמים של קריית שמונה עלו למעלה. מוכן לבעוט טיירה את הכדור החופשי הזה. כדור לא רע בכלל. הייסטר מרחיק. עכשיו קוויה. חביבויביץ'. הרבה טועים בכניסה הזו. אבל הכדור נשאר עדיין של הלבנים. שוב מקבל אותו לקר. הרבה מנסה מסירת עקב. אין למי שם. עוד פעולה טובה של הקר. גוזלן ניסה להפתיע את סירושנן, שעד עכשיו עושה עבודה טובה. אחת אחת בתוך הדקה 29. לא עוד אמיר עם הכדור הזה. אין ברירה לניצן. לא טעות של ורטה. שלא מורגש בכלל לגוזלן בשלב הזה, הוא משחק נמוך בלד ברירה. עכשיו מרסל אייסטר. עזרה לא הולך לו כל כך בכדורים היום. עכשיו קריית שמונה. זה כדור פשוט מדי.
אדגר. לא כך אילה. ברטה כמובן. זירו שתיים. קלאודמיר מקבל את הכדור. לא בדיוק הצליחה לו המסירה שהוא רצה. עכשיו הלסנבלה. הולך טוב קדימה. עושה כדור אלכסוני לעבד. אין פה עבירה. אני צריך לראות את זה עוד פעם. אדיביוביץ'. לקר. צד ימין הרבה יותר פנוי. עם שמאלה עכשיו. מה, הבחור הזה דוחף, רדיבויוביץ'. משחק מאוד מאוד פיזי. כן, פיזי מאוד, יש לו צהוב, צריך לזכור. אבל אנחנו רואים שהוא מבחינת איכות קצת פחות, לכן סן מנחם מועדף על פניו בימים כתיקונם, כמובן היום הוא הורחק, לכן רדיבויוביץ' מקבל את ההזדמנות. שלט הכדור ימינה, אלפונסו טיירה. לקאו. קויה. עכשיו לקאו. אבל גוזלן מאבד את הכדור הזה. ציינת גוזלן. בויסן אגב הכדור אולי שלוש פעמים, אבל אף פעם הוא לא טעה. קטין את כמות הפעמים שהוא יכול לטעות, אבל גם עזרא וגם בויסן לא מורגשים שני שחקני הכנף. ומהצד השני, גוזלן ועבד בינתיים לא במשחק מספיק טוב כדי להיים על ההגנה של ביתר. עופר ורדה עם הכדור. לאתגר. עבירה מצילו של טיירה. 13 לסיום המחזית הראשונה. קלאודמיר פררה הכין את הכדור החופשי הזה. בן זקן מסביר לו משהו, מה יש להסביר לפררה עכשיו? יש לו הגדות מספיק טובות. קריית שמונה באזורית. הוא חד וטוב. אין לקריית שמונה אף אחד כאן. אייסטר מעלה את הכדור הזה. גם הסלבנק לא במיטבו, אני צריך להגיד לך. כן. בשלב הזה. מבינים למה לקריית שמונה, קשה להפקיע שערים. כן. בויסן עכשיו. מכניס את הכדור הזה פנימה קצת חזק. איזה כדרור מיותר ומסירה מיותרת. אייסטר מנסה להגיע לכדור הזה, חוץ. כן, דקות טובות, לא טובות של שתי הקבוצות, עם עיבודים לא מחויבים במרכז. קודם, עכשיו זה הטיירה עם הכדור האלכסוני המיותר הזה לאייסטר, אבל יש ירידה קצת ברמה בדקות האחרונות, עיבודי כדור, חוסר ריכוז. היתרון של בית"ר היא פשוט שהיא עושה את זה קצת יותר גבוה מקריית שמונה, שלא מצליחה לדחוף את המשחק לכיוון מחצית המגרש של בית"ר. עוד כדור חוץ לצהובים שחורים. שתיים. לברטה. ואתה מחזיר לקלאודמיר. סירה טובה שלו. רויסן עכשיו נותן לכדור ימינה. כדור מסוכן, אבל אין קפיצה והכדור בחוץ. זמן נוסף לבחור את השחקן המצטיין במשחק הזה. תעשו את זה אם תיכנסו לעמוד האינסטגרם של ספורט אחת ותוכלו לזכות בפרסים. פישמרקט, מסעד דגים בסגנון יווני, שדרות שאול המלך 33 תל אביב. Happy New Deal בגולן טלקום, קו שני ב-24 שקלים ו-90 לחודש, כולל 12 ג'יגה לגלישה. We believe in 4 Subaru.
יש כאן עבירה של קונטה. הכדור כבר בתנועה, מגיע לנסר. עלה אותו לא רע. אין נגיחה בכדור מהחוץ בירושלים. 10 דקות בלבד נותרו לה מחצית הראשונה. הקבוצה האחרונה של ורטה הייתה הפועל תל אביב. הנה הרסנק מצליח להעביר את זה ישר לידיים של קליימן. קליימן לא מחכה הרבה זמן, מוציא כדור מהר מאוד שמאלה. לאודמיר הופך את זה לברטה. אתה במקור מאשדוד. נכון. אשדוד בכלל סיפקה שחקנים טובים מאוד לליגת העל שלנו. סיפקת, סיפקה ותספק. יש לה מצבור של כישרונות צעירים, יודעת לעבוד שם באקדמיה. כולל אורין ברום, שאולי יחזור אליו בפגרת החורף. אדוד זה יגיע לוורטה בסופו של דבר, וגם מגיע, אבל וורטה טועה, איכשהו מתקן את זה. עכשיו בויסן, קאץ בויסן צריך לומר, וורטה שוב. שחקן אחד פה, וזהו גוזלן, אבל קשה להתחיל התקפה מתפרצת כשאתה לבד. וגם משחק לא מדויק של גוזלן, שהוא עם הגב, וגם במקרה הזה הוא חטף מסירושטיין, אבל הוא לא מצליח להחזיק מספיק את הכדורים. הכניסה הייתה מאוחרת. כן, אין ספק שהייתה פה עבירה, אבל הכניסה לא השפיעה על המסירה הלא מדויקת. גוזלן לא מצליח, מלבד, דרך אגב, במקרה של השאר, חילוץ שלו התחיל את ההתקפה. לא מצליח מספיק לייצר מצבים שהוא מגב לשער. סירו שלהם בנחת לקחילה ואלה הייסטר בצד שמאל. קלאודימיר פררה, בויסן כעת מצרף את ורטה, פול אדגר יפה מאוד. שוב בויסן שומר יפה על הכדור וגם מוציא אותו לאדגר. הכדור הזה לקונט. מה אומר הכוון? קרן. אנחנו רואים הרבה פעמים תנועות של הקשרים בין מגן לבלם כששחקן הכנף עם הכדור על הקו. הפעם קונטה עשה את התנועה, קונטה עשה את התנועה וקרויאר שוב העוגן של ההגנה של קריית שמונה. כדור קרן נמקח לביתר ירושלים. עזרה מעלה את זה. שכטר ראשון, הייסטר מקבל. מבטרים על משחק מסודר והולכים על כדורים ארוכים. עכשיו מתחילה התקפה מסודרת. בויסן ואותה אז זה עזרה כמובן. עזרה, הכדור הזה בחוץ. כן, עזרה נשאר בצד ימין אחרי כדור הקרן, קיבל את הכדור וסירושטיין, שהוא כמובן המטרה העיקרית בכדורי הקרן, מגיע לכדור, אבל הוא היה תחת לחץ. נחמיאס שם הפריע לו והוא לא צריך לייצר נגיחה למסגרת. טוב, מחר מגיע המשחק הגדול של המחזור הזה, הפועל באר שבע נגד הפועל חיפה. 5-8, שידור ישיר כאן אצלנו. אחת אחת, 6 דקות להפסקה. קריית שמונה לא קיימת יותר מבחינת משחק ההתקפה שלה. אולי עכשיו, אולי עכשיו. חמישה שחקנים בהתקפה הזו. אולי עכשיו? לא, לא. גוזלן. גוזלן. זה מצב לגול. 100% זה מצב גול. לגול ב-100%. אסלבנק מאבד את זה עכשיו.
בוא נהיה עכשיו את בויסן. שופט לא שורה כאן לעבירה. קריית שמונה הייתה צריכה לעקוץ פה את ביתר ירושלים. בקלות, היה שם 5-3, גם אבט בסך הכל עשה פעולה טובה, אבל גוזלן קיבל את הכדור בעמידה. לא הצליח לייצב נכון את הגוף, לא הצליח לייצר עוצמה בביתה, ופספוס גדול של קריית שמונה. ושוב, סילבס תוכנית המשחק שלו עובדת. רק הפעולה האחרונה לא מספיק טובה. נאבק כאן, מאבד את הכדור. נסע לך קדימה, מאבד. עכשיו צריך למסור, הוא עושה את זה כשהוא פעם, משום מה, בסוף המהלך, והוא לא חושב. הסדר פשוט לא מדויק. אבל, הכדור עדיין של קריית שמונה. הנה אסלבנק, ברגל שמאל שלו, מעביר לימין שלו, למה אסלבנק לא בועט לשער? זה יודעים רק בהולנד, כי זה היה מצב של ביתה אלה, כן, רגל שמאל שלו, זה למדרגות. כן, בכל מקרה זה היה מצב שגוזלן היה בנבדל, הוא היה חייב לבעוט לשער. אתה יודע, זה גם יכול לפגוע בשחקן, חבל מאוד מבחינת שוב, מבחינת קריית שמונה. הנה עכשיו יוצאת ביתר, ואחמד עבד עושה כאן עבירה של צהוב. קריית שמונה מצליחה לחטוף את הכדורים במרכז, להגיע לאזורים טובים, זה הצהוב של עבד שמנסה לעצור את שכטר. שכטר היה מאחורי קו קישור, תקף את קו ההגנה, עבד בא מאחוריו, דחף אותו. וקיבל את הכרטיס הצהוב. קריית שמונה עם שני מצבים טובים, אחד מצוין של גוזלן, אחד מצב טוב של אסלבנק. משניהם היא לא מצליחה לייצר שער. קלאודוויה פררה, סמוך להפסקה, עוד 3 דקות. עדיף כדור קטן להייסטר. וואו, איזה טיל של הייסטר. זה לא פעם ראשונה שהוא בועט מטווחים לא כאלה. אבל יש לו בעיטת פצצה לבחור הזה. יש לו בעיטה נקייה, בעיטה... עצר את הכדור 30-35 מטרים, ניצן לא לקח סיכון והדף אותו לקרן. עזרא מעלה את הכדור שלו. אייסטר פותח לפינה השמאלית, אבל לא מקבל את הכדור. בצד ימין ממתין עזרא. בויסן, נותן את הכדור טוב. הקריאה יוצאת מזה. כל דבר זו עבירה של התוקף, אסלבנק. כן, שריקה נכונה של שמואל אביץ'. אסלבנק שם לא הצליח להקדים את ורטה, בא מאחורה והכשיל אותו. קחילה להייסטר. קונטה. שוב קחילה. סירו שלהם מנסה כדור ארוך. חכה לא טובה הפעם. מגיע הילד, לוקח את הכדור, יש כאן עבירה על לקאו. מחצית מצוינת של לקאו. היום זה הופעת בכורה שלו בהרכב, בעונה שעברה הוא כבר הופיע בפלייאוף התחתון, פעמיים. והוא בסך הכל, אולי הטוב בסך הכל, קריית שמונה, אנחנו רואים את המצב הקודם. 4-3, עבד מוסר בתזמון טוב לגוזלן, שתראה, הכדור, הוא לא עצר אותו טוב, הוא ברח לו מעט ימינה, לכן הוא לא הצליח לייצר עוצמה, הוא חיכה למסירה מוקדמת, לכן הוא לא הצליח לסדר טוב את הרגליים. הביתה הייתה חלשה מאוד, ואפשר לקליימן לעצור עם הרגל. אולי הקריאה עוד תצטער על ההחמצה הזו. היא מצטערת כבר עכשיו. מצטער, כן. בטוח שסילבס במחצית יהיה לו 10-15 של צער גדול. אבל שוב, קריית שמונה מצליחה בזכות העובדה שהיא משחקת עם הרבה שחקנים במרכז, בכל חטיפת כדור, לאיים על ההגנה של ביתר, אבל משהו כהה במשחק ההתקפה של עבד וגוזלן. עוד
חוזר לקויאר. מחמיאס עם כדור ארוך. והשופט שמואלביץ' מסיים את המחצית הראשונה בשוויון אחת. קבוצה אחת החזיקה בכדור יותר, תקפה יותר, אבל מי שלא הצליח לכבוש ממצב יוצא מן הכלל, דווקא קריית. נכון, קריית שמונה פתחה למשחק בצורה חלומית, תוכנית המשחק של סילבה הצליחה להתגונן ולצאת למעבר עם דרך השלישייה המרכזית. הצליח בהתחלה, ספג שער מקרן ישירה. נכון, ביתר היה להם 7 קרנות והחזיקה יותר בכדור, אבל מי שיורדת מאוכזבת למחצית היא דווקא קריית שמונה. קלטתי גם שיחה בין שמואלביץ' לסילבס, אז שמואלביץ' אומר לסילבס, יכול להיות שטעיתי, אני לא יודע לגבי השאר, אבל אני מבקש להתנהג בצורה יותר מופתית, ואל תפנה אליי עם ידיים במהלך המשחק. בסדר גמור. פתיחת המחצית השנייה, ביתר ירושלים בצהוב. תקוף שמאלה. תחילה וסירושטיין, צמד הבלמים. כדור לעבר בויסן, לא מגיע אליו. זהו, עזרא מכניס את הכדור הזה פנימה. עבד לא מגיע לכדור. הקהל של קריית שמונה זה קהל של קונצרטים. חוץ מהם תופף. תופף, אני לא יודע אם הוא כאן למטה, הוא כאן? כן, הוא כאן למטה, אם הוא היה נכנס קונצרט לדעתי. הוא היחיד שעובד, כל האחרים, אתה יודע, נותנים לביתר לשיר. לא רק שרים, אפילו מקללים את המאמן. אבל זה חלק מהרפרטואר הקבוע. כל כך עצוב שזה ככה. בכל מקרה, קריית שמונה פתחה במחצית השנייה עם ראש הנט הדיווחה, עם אחמד עבד כנף ימין, אסל בנק שמאל, גוזלן חלוץ. שינו את המערך, זה אומר שגם אם בן זקן דיבר על המערך הקודם של קריית שמונה ולבוא מהאגפים, עכשיו זה יהיה קצת יותר קשה, כי קריית שמונה הרבה יותר מסודרת, עומדת ב-4-1-4-1 של טיירה האחורי, שמיר ולקה הוא לפניו. הגיעה הראשונה של ג'ורג'יניו. קונטה, קלאודמיר, לטל קחילה. קבל הייסטר. ככה משחק מגן. יפה מאוד, ג'ורג'יניו בנגיעה שנייה במשחק. לאודימיר ובויסן עדיין אין ביניהם הבנה עיוורת. לאודימיר ניסה לתת לעומק, בויסן ביקש לרגל, הוא הגיע לניצן. מרחיק. כדור מגיע עד טיירה. אדגר מיירד את הכדור הזה. קוט נבלם לחוץ. סדר מקום למאמן. מתייעצים, מה לעשות? מזהים שקריית שמונה לא עולה עם אותו מערך של המחצית הראשונה. קצת מוצאים מהעוק את מה שתכננו במחצית. אבל הכדורים שקריית שמונה שולחת קדימה לכדורי נגיחה, במקום להעביר את הכדור על הדשא בצורה מסודרת, רוצים לאבד הרבה כדורים, הפעם זה הצליח לה והכדור בחוץ לזכותה. צריך לזכור שקריית שמונה חסרת ביטחון, וזה כמובן משפיע על הענת הכדור, כי כשאתה חסר ביטחון כל דבר לוקח עוד כמה עשיריות שנייה יותר. אתה מפחד לאבד את הכדורים, אתה לא לוקח סיכונים, וזה גורם לך לשלוח כדורים. אתה יודע, מה שיהיה, יהיה קדימה. יציאה קדימה, מצילו של נחמיאס. כדור לא טוב.
בסוף זה נחמד מאוד בתור, אתה יודע, התפרצות, כן? אבל... התפרצות מאוחרת. כדור של קלאודמיר יוצא לחוץ. נראה שהקבוצות יצאו קצת קרות מחדר ההלבשה, הרבה מאוד איבודי כדור, שוב, לא מחויבים. עכשיו מכר דרך את זה ימינה אבן כדור חזק כבר ישר לידיים אין ברעיון טוב, ראינו שם חפיפה יפה באגף של נסר שהכניסה את אבן למרכז קיבל את הכדור מלקאו שיש לו משחק מצוין הביתה שלו הייתה רעיון טוב אבל שוער בשער מצטרף עכשיו נסר אייסטר מרחיק עלייה יפה מאוד של אוקיי, השמונה שואל כדור הכדור הזה בחוץ ונשאר של הקריה רוצה להרגיע את המשחק אבל דולג יפה מאוד לנגיחה הזו אסלבן גם מגיע לכדור בוא נראה אותו באחד על אחד הזה עד עכשיו זה לא כך הלך לו ממשיך לו ללכת לו קשה לו באחד על אחד שהוא יוצא מהעמידה הוא הרבה יותר יעיל כשהוא מקבל את הכדור בתנועה לשטח ואז מתי ראית, ראית את זה? לא, אם היינו רואים את זה אולי תוצאה הייתה אחרת לא הגיע שחקן גדול אבל לא רע עדיין חוץ אבל הפעם זה עובר לירושלים זה האיש המרכזי לא זה, ההוא בצהוב זה ותסרוק את הצהוב כן, האיש, פשוט האיש המרכזי של ביתר ירושלים כל בחינה אפשרית גם המנהיג הגדול של ביתר מאז שוורד חלה, באמת, לצערו הרב ולצער כל אוהדי הכדורגל, קלאודמיר הוא הברומטר של ביתר ירושלים. ביתר מתחילה לשחק טיפה יותר מהר, כדור זה לקונטה. מעלה אותו טוב. אפשר להגיע לכדור הזה. עזרא גם מגיע, יפה מאוד. עכשיו מנסה להיכנס עם זה פנימה. קצת יותר מדי. חוזר להייסטר. אייסטר עם כדור רוחב לא טוב עכשיו אייסטר לא נמצא בהגנה אולי אסלבנק יכול לנצל את זה הוא מול קלאודמיר בורח לו ועדיין בורח לו למרות הפאולים היתרון עבד וגם הכדור אם המסירה הייתה מדויקת שמיר היה שם לבד אבל ראינו אמרתי שאסלבנק בא עם הכדור הוא הרבה הרבה יותר יעיל שהוא בא עם הפנים זה כדור חזק מדי קלאודמיר עוצר אותו בדרך של הייסטר נותן לכדור עכשיו לפול אתגר כדור טוב לג'ורג'יניו ג'ורג'יניו יכול לבעוט לשער מכאן מעדיף להיכנס עם זה יותר פנימה שכטר מנסה והכדור יהיה של קריית שמונה לעבירה של שכטר סיכוי במהירות מול אסלבנק אתה יודע אם הוא איבד את הכדור היה צריך לשרוק לעבירה מגיע לו גם צהוב וגם היה צריך כן, אבל ברגע שנתת את ירון ושנייה אחרי זה הוא לא מומש אולי היה שווה לחזור גם לתת צהוב לקלאודמיר
וגם לתת עבירה לקירת שמונה. אבל ראינו את ההבדל בין אסלבנק שמגיע בתנופה עם הכדור, מאשר אסלבנק שמנסה לעבור באחד על אחד על שטח קטן, שזה הרבה יותר קשה לו. תפוס את אסלבנק. אתה מגיע לבנקר הזה, זה קשה. מסירה טובה מאוד של קלאודמיר. עזרה עכשיו. ג'ורג'יניו נכנס למרכז. עזרה מאחר קצת במסירה. זה מקום לא טוב לכדרר בו, יש כאן עבירה על אסלבנק. כל פעם שחקן אחר של ביתר תופס תור לתפוס אותו. קודם אייסטר, קלאודימיר, עכשיו שכטר. אסלבנק בחור מאוד מאוד חזק, ערבה, יודע לשמור על הכדור עם הגוף. בינתיים שמואלביץ' חס על כל התופסים. תשמע, הקהל של ביתר הביא כמה מתופפים, חבל לך על הזמן. התופים זה שם, הנה אני רואה את המתופף. הם לא רק מתופפים, הם גם שרים. איזה טרזן, האיש עם התופים, חביבי. אך, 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 אך. זה שלידו זה מחליף שלו שהוא מתעייף? אתה יודע מה, זה יותר טוב מחדר כושר מבחינת ניפוח הזרועות. לחלוטין. אתה עומד שעה וחצי, שעתיים, אתה מרביץ ככה? כושר סי. יכול שחלק מהזמן הוא קושר רצועות מאחור, שיהיה לו קצת יותר קשה. אייסטר. לקלאודמיר. וואה, כמעט טעות של קלאודמיר. קונטה. אדגר. עכשיו עזרה. אייסטר חותך שמאל. כדור הזה אליו, מגיע אליו טוב מאוד. אייסטר שולח את הרוחב ורק קרן יוצאת לו מזה. זה הבעיה של אייסטר, הוא מצטרף מצוין, יש לו בעיטה נהדרת, כמעט... אבל אין לו כמעט מספרים, מלבד אותו שער מופלא מול באר שבע. גם פה הוא חייב להוציא ארבעה שחקנים ברחבה, או אחורה, הנה ג'ורג'יניו לבד, תקפיץ לרחוק. אבל זה פעם שנייה שהוא מגיע לעמדה קורצת, וכדור הרחב שלו קצר ועל הרצפה, נבלם על ידי הבלם הקרוב, במקרה הזה נחמיץ. קלאודמיר איבט, בואו נראה מי מפריע לשוער הפעם. קחילה מפלס לעצמו שם מקום. אולי בפעם הבאה. יש אפס בקרנות לביתר. קצת כואב שם לעידן נחמיאס הצעיר. כתב איזה חבטה. הכל מוכן, לכדור קרן של קלאודמיר פררה. כדור טוב הפעם. יפה מאוד. רק הוא משחק עם ביטחון. חוץ שלו. מצוין לקר. הוא השתחרר יפה, פשוט לא היה לו אופציה מקדימה, אז הוא התעכב, חיכה. בסופו של דבר הרוויח כדור חוץ. בדרך כלל המעבר מנוער לבוגרים הוא קשה בעיקר בקטע הפיזי, ואנחנו רואים שלקה הוא מתמודד בצורה נהדרת גם עם שחקנים חזקים כמו קלאודימיר ואדגר, לא נופל מהם מבחינה פיזית, עושה את המעבר הזה בצורה טובה וחלקה. ראינו מגיע לקונטה ממהר עם מסירה לעבר שכטר. קלאודימיר מצטרף לקבל עזרה. לא טובה של אייסטר הייתה פה. כדור נשאר של ביתר. כן, האם אנחנו מוכנים לקבל את משנה המשחק שלך? ורן ייכנס. כן, עוד מעט.
בויסן לדעתי יצא, כי הוא כל כך לא מתואם עם השחקנים, זה פעם שנייה שהוא בא לרגל שנותנים לו לשטח, הוא גם כמעט לא נוגע בכדור, ואם זה יקרה, השכטר שתופקד יפה בצד ימין שוורן שיחק, יזוז הצידה, וורן ייכנס למרכז ההתקפה. אנטוני וורן עם ארבעת השערים שלו, מוכן להיכנס בכל רגע. הוא עוצמת בגביע מול ראשון. כן. כושר מצוין. מעבר לליגה. כן, כן, כושר מצוין. הכדור של הקריה. בינתיים. כנראה שהקריה רוצה לעשות חילוק ראשון. וייסמן. כן, סער, מה אתה מדבר לנו? עולה לשחק וייסמן? כן, עולה לשחק וייסמן, וייסמן יוצא גוזלן, אז ההוראות לוייסמן הם לבוא עם הפנים לשער, לשחק כמה שיותר קרוב לשני הבלמים, ולבוא עם הפנים לשער לנסות להטריד אותם, לקבל מסירות גם מהאבק, גם מהסרבון. שלום וייסמן כמובן, מכבי חיפה, עונה ראשונה כאן, שני שערים גם תחתו. פינה חילוף של ביתר ירושלים, נטע, אנחנו איתך. כן, אז דיוויד קאץ, בויסן קאץ, זה שיפנה את מקומו, ורן ייכנס על המשבצת שלו, בני בן זקן רוצה שחקן שיכול לשנות משחק, יוסי בן עיון עדיין על הספסל, וכרגע כאן מתחמם. תודה רבה. לגבי שני החילופים גוזן אמרנו, לא היה לו משחק מספיק טוב, התאמץ, רצה, ניסה, לא, הכדור לא התחבר לו טוב מהרגע הראשון. וייסמן חלוץ לוחץ. פיזי, אגרסיבי, שניהם גדלו במכבי חיפה, נכנס במקומו. ובצד השני, ורן נכנס בשלב הראשוני בצד ימין, ממש במתפסת של בויסן. יעשה הצטרפויות לרחבה, אנחנו יודעים שלו גם משחק ראש מצוין. ינסה להשפיע על משחק ההתקפה של ביתר. מחזיר את הכדור, עולה קלאודמיר פררה. סיורשטיין עולה גבוה. לקונטה. יש עוד 28 דקות נטו למשחק הזה. הרבה דברים יכולים לקרות כאן. אייסטר בפריצה טובה, אמור להגיע גם לכדור הזה, וגם מגיע, גם שולח אותו לרוחב. פעם שלישית במחצית השנייה שאייסטר מגיע לכדור רוחב טוב, במקרה הזה הוא עשה עבודה טובה, ורן היה צריך לעשות צעד קדימה לפני השחקן כדי להגיע לכדור. זה כמה קשה עכשיו לקריית שמונה לצאת קדימה. קשה מאוד. כן, ביתר לוחצת. בקריית שמונה לא עלתה טוב למחצית השנייה. וייסמן מנסה להכניס את הכדור הזה, לא מצליח. נחמיאס מחליט ללכת לשוער שלו. טועה, הוא גם מכין לו לרגל שמאל החלשה. נכון, מגיע עכשיו לג'ורג'יניו. קיבלם שם על ידי קויאר. עכשיו צריך לחשוב אולי על עוד שינוי. איבד לגמרי את מרכז השדה. ביתר עכשיו בשליטה מלאה במשחק. קונטה יכניס את הכדור הזה. ג'ורג'יניו. כדורף, כדורף. חוזרים להייסטר. הוא רק תן לו הזדמנות מ-25 מטר. הכדור הוא למגן הגרמני. אין עזרה כעת. אין אף שחקן של קריית שמונה בחלק הזה. כן, בניגוד למחזיר ראשונה שהיו שלושה שחקנים במרכז כדי ללחוץ את הבלמים ולקבל את ההרחקות. עכשיו אסלבק ממש בימין, אבט ממש בשמאל, ושווייסמן לבד שלושה שחקנים. אייסטר מעבד את שיווי המשקל, מעבד את הכדור. לקאו כעת. אסלבק נבלם אצל קלאודמיר. אדגר, נחזיר את המסירה הזו, והופך להתקפה של לקאו.
כדור טוב שלו, אלסבק מצרף עכשיו טוב מאוד. רדי בויביץ' עם... כן. מסירה לא טובה, שוב, בבחינה התקפית יש הבדל גדול בינו לבין סן מנחם, הוא הרבה פחות איכותי, זה הכדור רוחב סתמי, דווקא בהתקפה טובה של קריית שמונה, אולי הראשונה במחצית השנייה. שוב, ז'ורג'יניו מאבד את הכדור. למה, למה להיכנס כל פעם לקרב של אחד על אחד, עדיין? לא, עכשיו עבירה, עבירה של אסלבנק. במיוחד בשליש השני, אתה שואל למה להיכנס, בוודאי לא באזורים האלה שאתה נמצא מול שלושה שחקנים. קונטה עם הכדור. קלאוד ומיר מצטרף אליו. מחפש את עזרה ומוצא אותו, כדור מדויק מאוד. עזרה להייסטר, הייסטר סוחט עוד קרן. כן, הייסטר הרבה יותר פעיל במחצית השנייה, זה שינוי שבא גם מחדר ההלבשה. הרבה יותר פעיל יוצא קדימה, אולי זה משהו גם שסילבס צריך לחשוב עליו, להעביר את עבד ימינה ואת אסלבנק שמאלה כדי להרוויח את עבד בעבודת ההגנה ואת אסלבנק במתפרצות. סירושטיין מגיע ראשון לכדור, רוצה גם להחזיר אותו. ניסיון נחמד של הברזילאי ז'ורג'יניו. להרמה ממש יפה של סירושטיין. נא לבחור את השחקן המציין בעמוד האינסטגרם של ספורט אחת, תוכלו לזכות בפרסים מתנת. 30 שנים מהחיים אנחנו ישנים. הגיע הזמן שנשקיע בשינה שלנו. אירופלקס. וואווי פי 10, a perfect smartphone. הטכנאי הגיע מחר, אבל זה נופל על המשחק. בטורנדו תהנו משירות טכנאי בתוך יום. זה בארבע דקות לסיום המשחק. וייסמן מנסה לעבור, נבלם לחוץ. בא לזרוק את הכדור הזה, נסר. נסר, אחד משחקני הבית של קריית שמונה. לקאו עולה. כדור יפה עכשיו. המסירת רוחב לא טובה של נסר. מחיק קויאר את המהלך. נותן אותו לנחמיאס. עדן שמיר מתקרב אליו, אבל נחמיאס מחליט ללכת עם זה. זה כדור מסוכן. אבל שוב, קריית שמונה לוקחת את הזמן שלה. איזה יופי, נקם. אסלבנק, עמדת בעיטה. הנה עוד אחת. עדן שמיר. מעניין. מעניין. סילבה זה פחות מעניין, הוא בעיקר מאוכזב. כן. מצב נהדר. קודם כל... יכול היה גם לעצור את הכדור, אבל זה נורא מפתה, לא? בוא... כן, בוא ניכנס לזה. יש קודם כל ניסיון של אסלבנק עם הפס, אבל תראה פה עדן שמיר חייב לבוא מעל הכדור. הוא הכניס הרבה יותר מדי עוצמה, עוד חצי צעד ימינה, ולבוא מעל הכדור. הוא בא מתחתיו, פגע לו גם בצד החיצוני, לא הכין טוב את הגוף. הלו, ון בסטן, אין הרבה, סליחה. שוב, יוסי בניון, הקהל ממשיך באותם שירים, הנה. הנה, יוסי קם להתחמם. גם קלטינס, אנחנו רואים שני שחקנים של ביתר מתחממים. צריך לזכור שביתר כבר עשתה שני חילופים. כן. חילוף הבא היה האחרון. זהו, וייסמן. שיטה יפה בכדור, גם מסירה טובה. לקאו, כדור קצת חזק, אבל במשחק. הכדור יפה מאוד, עכשיו עבד לא נכנס לרחבה, רחבה. כן, ורדי בויביץ' שוב, מצב טוב, שלושה שחקנים ברחבה, וייסמן, שמיר שהצטרף, לקאו, בועט ישירות על הגב של קונט. שכטר מדמם,
לא יוכל להמשיך עד אשר יטופל העניין הזה. זה לא משהו רציני, אבל אסור לשחק עם דימו. פרקטיקה לי ביתר עכשיו בעשרה שחקנים. כמה פעמים. דקה ראשון לכדור הזה. זה משחק נהדר יש לו. הכי טוב על המגרש. נשאר של קירת שמונה. אין פה אף אחד שיכול לנגוח. חבל על הקשתות כאלה. זהו שמיר. הוא נשאר שלו. ממהר איתו יפה מאוד. אבל הכנסת הכדור הזו של נסר לא הייתה טובה. אבל שוב ההצטרפות, או אי ההצטרפות, גם אסלבן וגם עבד, הם לא שחקנים שמצטרפים טוב מקו שני, ועכשיו במקרה הזה הם היו חייבים להיות ברחבה כשנסר נכנס עם הכדור אחרי הוצאת חוץ חכמה של שמיר. עבד על הדשא, בוא נראה מה קרה לו. הוא ניסה להקדים שם את קונט ו... חפש ממנו תיקול קטן, שוב כמובן לא הייתה פה עבירה. אז אם בא לכם זה הזמן לבחור את השחקן המצטיין, ניכנסו לעמוד האינסטגרם של ספורט אחת ותוכלו לזכות בפרסים מתנת. Happy New Deal בגולן טלקום, קו שני ב-24 שקלים ו-90 לחודש, כולל 12 ג'יגה לגלישה. פיש מרקט, מסעדת דגים בסגנון יווני, שדרות שאול המלך 33 תל אביב. 30 שנים מהחיים אנחנו ישנים. הגיע הזמן שנשקיע בשינה שלנו. אירופלקס. אני רוצה להסתיר. חמש דקות לשמונה, הפועל באר שבע נגד הפועל חיפה. אל תחמיצו את המשחק הזה, הולך להיות מעניין מאוד. אם אתם בחול, הכדורגל הישראלי בכל זמן ומכל מקום בעולם, sportint.co.il או ייכנסו לאתר, זו אפליקציה טובה. קצת שמונה מאבד את הסבלנות שלה. זריז, החבר פה לאתגר הזה. הוא מגיע לעזרה, גם כן מהזריזים. אפשר להגיע לכדור הזה, אחמד עבד. וייסמן כבר בפנים. עבד רוצה למסור את הכדור הזה שמאלה, לאסלבנק. מאחר מאוד בבעיטה שלו. שקוף מאוד, היה ברור שילך לרגל ימין. סוף פה את הכדור, בן אדם. יש הבלחות לקריית שמונה. כן, בעיקר של אקו נוגע בכדור, הוא זה שמוציא אותם כל פעם למהלכים הטובים שלהם. שמיר עם עוד מסירה שקשה מאוד לעשות מנה משהו. יש זמן למגינים להתארגן ולנגוח. לקבל קונטה את הכדור. קלאודמיר בא אליו. הופך צעד לאזור הריק יותר. הקפטן שכטר. יפה. הכדור של אסלבנק. הוא צריך עזרה עכשיו. הוא רואה שאין לו, אז הוא רץ עם הכדור יפה. הנה הרוחב. זה היה קרוב מאוד. עדיין לא נגמר. לקאו. מכין את הכדור עכשיו. אלה הדקות של קריית שמונה. מי שהרים את הרמה שלו זה עדן שמיר, שנותן דקות טובות ודוחף את קריית שמונה קדימה. קורא את הכדור אמיר נסר. בקאו.
שעד עוד לא מציע להשתלט על הכדור הזה. דור הייסטר. יפה מאוד, רדיבויוביץ' עושה פעולה חיובית וטובה. וואה. נתפסה הרגל לשוער ניצן. מתח שריר. נראה לא טוב. איך זה קורה, תגיד לי? דריכה לא נכונה על הרגל? אנחנו רואים שזועבי, שהשוער המחליף... רץ מהר. כן, רדי זועבי הולך להתחמם, זה נראה לא טוב, זה קורה... הוא כנראה שהוא היה קר, הוא עשה איזה תנועה פתאומית, זה נראה באזור הארבע ראשי. בוא נראה את זה עכשיו. הוא... פשוט תנועה לא טובה. תנועה לא טובה. פשוט תנועה לא טובה. רגל ימין. ממש בקטע העליון של שריר הארבע ראשי. ארבע ראשי זה השריר שמוליך אל הברך, נכון? כן, השריר מלמעלה, מעל הברך. השריר שמאחוריו זה הדור ראשי. דור ראשי, ארבע ראשי, בינתיים קריית שמונה עושה רושם עומדת לאבד את השוער הראשון שלה. קפטן. במדי זועבי, בין ה-22, יעלה לשחק כנראה. אלא אם כן... ניצן יראה שהוא יכול להמשיך? לא, לא יכול. זהו, גמר. זהו, הרגל נעולה כבר. הנזק נעשה, עכשיו השאלה כמה זמן ואיזה נזק ומהי כמות הנזק. וזו מכה קשה לקריית שמונה, לא רק במשחק הזה, אלא בכלל. כן, זה החילוף השני שעושה פה את קריית שמונה. לא לזה התכוון המאמן סילבס. זה לא פציעה שכיחה, בוודאי לא בתנועה הזאת, לא הייתה פה איזה דחיפה או איזה פעולה של כוח מתפרץ. פשוט סיבוב קטן לא נכון, הגוף לא היה כל כך מוכן. אולי שר יודע איך זה קרה, שר? כן, עדיין לדעת בדיוק איך זה קרה, אני לא יכול, אבל סביר להניח שהוא היה קר, אבל חיים סילבס מנצל את הזמן הזה, את ההפסקונת הזאת, קורא לו את קרלוס קויאר ואומר לו, בוא ניתן לשוער למדי זועבי ביטחון, תשחקו קרוב אליו, תנו לו ביטחון ותנסו שכמה שפחות כדורים יגיעו לסביבות השעה שלו. 14 דקות לסיום, אם כך, קריית שמונה נפרדת מהשוער הראשון והקפטן, ועולה מדי זועבי. במקום. לא קל לשוער כמובן להיכנס בדקה כזאת. כמו שסילבס ביקש, השחקנים יצטרכו לשמור עליו. צריך להיכנס עם כמה פעולות טובות. גם אם זה במסירה, גם אם זה בתפיסת כדור פשוט. יש לו רבע שעה להעביר עכשיו. קהל של ביתר כדרכו פעיל מאוד. יש פה גם מתופף אחד של קריית שמונה. כן. אבל רק, שומעים רק אותו, כי הקהל לא משתף פעולה. מבחינה מוזיקלית, בוא נגיד, אין פה מקהלה רצינית. אין תחרות בין הקהלים, בוא נגיד, זה בעדינות. כדור חוץ לביתר ירושלים, קונטה מכניס אותו. זו עבירה על לקאו. שלקאו היום קנה. מקום של קבע בהרכב, נהדר לראות אותו. בטוח בעצמו, בא לקבל את הכדורים גם באזורים של לחץ. בן איום חוזר לשבת, הוא לא ישחק היום. קלטיס יהיה החילוף הבא של ביתר ירושלים. ספר לי למה. אני חושב שנטע צריך לספר לנו למה קודם. לא, לא, למה אתה חושב הוא עושה את החילוף הזה? אני חושב שבן זקן, קודם כל בוא נראה מי יצא, לדעתי זה יהיה אחד הקשרים, כנראה אדגר. בוא נחכה לראות מי הוא מוציא ואז נסביר את הסיבות. זהו, עזרה, שולה את הכדור יפה. ג'ורג'יניו מעלה את הכדור, חוזר אליו. עוד ניסיון עם קונטה. אבל גם כדור נמוך מדי. האם הייתה פה אווירונת של הייסטר? השופט אומר לא. מקבל קונטה את הכדור בצד ימין. שולח את ג'ורג'יניו קדימה. מחכה קצת עם כדור הרוחב שלו, וזה מה שעולה לו. קרן. ג'ורג'יניו כמעט תמיד האופציה הראשונה שלו היא כדרור. הוא כמעט ולא מסיים בנקודה או שתיים, והנה.
פשוט לא יאמן. הקריאות האלה... כן, אדגר, אדגר. כן, כן, אדגר, זה היה די צפוי, אבל רוצה לחזק את מרכז השדה, אבל אתה יודע, כל הקריאות האלה של הקהל, באמת, זה כל כך מיותר. פשוט החילוף יתבצע אחרי כדור הקרב, בדרך כלל לא עושים חילופים. כדור הקרב. עכשיו יתבצע החילוף. שכטר. שכטר. זה מפתיע. תשמעו את הקהל של ביתר. אם כן אנחנו לא יודעים משהו, איזה עומס או משהו שקרה במהלך השבוע, זה בהחלט חילוף מפתיע. קודם כל יהיה פה ז'ורג'יניו, יעלה מדרגה, קלטינס ייכנס לקישור. נטע, מה הפשר החילוף? אז מה שקרה זה ככה, אלי מנצור הגיע, מנהל הקבוצה, הגיע מכיוון חדרי הלבשה, לחש משהו לאוזנו של בני בן זקן, העביר את המסר גם לעמי גניש, מאמן השוערים של הקבוצה. בסופו של דבר בני בן זקן מסתובב לספסל, שואל אותם עכשיו, הם אומרים לו כן, ואז קראו אליהם את קלטינס, מה שאומר שזו לא החלטה של בני בן זקן, וזה משהו שהגיע מלמעלה. כן, אנחנו רואים פה את ה... אתה יודע, קובי רפואה, אני חייב להגיד משהו, קובי רפואה הורחק לעוד שני משחקים בגלל שהוא קבע את הפנדלים בטלפון. פה אנחנו רואים בעלים שנמצא בצינון, מרים טלפון, מעביר הוראות לספסל, והוא קובע את החילופים. תסביר לי מה ההבדל. אנחנו חושבים שהוא אוהב. כן, לכאורה. לכאורה. אני חייב להוסיף את הלכאורה. כן. אוקיי, ראיתי את אדגר מקבל הודעה מקלאודמיר שהוא רוצה ללכת לנקודת החילוף, ואדגר התחיל גם ללכת לשם. זה רגע מור. קלטינס עם המספר 3. אייסטר. וייסמן עושה פה אימוני ריצה. יהיו לפחות 3 דקות של תוספת זמן. חן עזרה, נוסף את החידור פנימה יפה. נעבל אותו. הילד הזה משחק עם ביטחון של שחקן בוגר, לא יאומן. פשוט נפלא. לא יאומן. ויש הרבה שחקנים מאוד מאוד מוכשרים שרק צריכים לקבל את הצ'אנס. סילבס נתן לו, הוא מחזיר את זה בגדול, וגם ראינו את התגובה שלו אחרי השער, הוא רץ לסילבס, זה לא מקרי. קלאודמיר מגיע חזק מאוד. אתה מנסה ברן להגיע לכדור, לא יכול. ביתה קצת יותר מבולגנת עכשיו, כי ז'ורג'יניו אמור לשחק בכנף, הוא כל מיני גולש פנימה. קצת יותר מבולגנת בהתקפה. מה הולך כאן? מה הולך פה? הוא אך, כרטיס אדום צריך להיות פה. כרטיס אדום חייב להיות שם. קונטה, חבט באסלבנק ללא כדור. פשוט. קרב והבקות, כאשר איתן שמואלביץ' עם הפנים אלינו אל הכדור, הוא לא רואה שהשניים האלה רצו 10 מטר שמחוברים זה לזה, בסופו של דבר נראה מה עובר, מה אומר שופט הקו שם. זהו חלובה. בהתחלה הם רקדו טנגו איזה כמה שניות, ואז קונטה לא רצה לרקוד יותר טנגו. עכשיו הוא יוציא צהוב לשניהם. לדעתי זה צריך להיות אדום לקונטה. בואו נתערב שהוא יוציא צהוב לשניהם. אני מקווה שהמצלמה שלנו תפסה את זה. נחכה להחלטה, קודם כל. זו הקבן המחליף, דוטן היה אמור להיות היום השופט, נטי דוטן, אבל חלובה מחליף אותו. צודק. זה צהוב אחד, בוא נראה. צהוב. רק צהוב אחד. אני מאוד מקווה, שוב, אני ראיתי את כל המהלך כי המשכתי להסתכל על האירוע. אנחנו אולי נראה אותו, חכה שנייה. אוקיי. יש לנו ריפלי, חברים, ריפלי. גם אסלבנק מקבל. קודם כל צדקת. כן, מכיר את השופטים, תשמע, זה קלאסי לצהוב. בוא נראה את הריקוד טנגו ביניהם, בוא נראה, ותראה את הסיום של הריקוד. ולתחיל, תראו שמאלה, תלכו שמאלה, תלכו שמאלה, תראו איזה יופי. הופה, ראית את המכה האחרונה? חד משמעית אדום.
חד משמעית אדום לקונטה. שגיעה קשה. תשמע, איש נתפל אליי, איש נתפל אליי. לא, מסתכל עכשיו את המכה האחרונה, לא זאת, תכף, שיהיו אסלבנק עם הגב. זה בושידו, זה בושידו. תראה, אופה, ראית את האחרונה? איזה יופי. אם זה לא אדום, אני לא יודע מה אדום, יורם. אני מצטער. המשחק קצת יותר בשליטה, כאשר יש לנו סך הכל 5.5 דקות. זה היה צריך להיות אדום, והכוון שלושה, כמה? 5 מטר? 10 מטר? הוא ראה בדיוק מה קרה, אבל שיקול דעתו של שמואלביץ' ששני השחקנים עשו כל אחד מעשה שלא יעשה. אולי צהוב לאסלבנק ואדום לקונטה. בכל מקרה, קונטה היה חייב לקבל פה אדום על המכה, הרבה, המכה האחרונה, על האיפון הסופי. טוב. אני קצת יותר סלחן ממך. סער רוצה לדבר לנו עוד שנייה, חכה שנייה, בוא נראה את ההתקפה הזו. אבט שולח כדור לאסלבנק, נכנס עם זה טוב, בורח שמאלה וזה נגמר לו שם. בוא נראה מה הוא עושה עכשיו. וואה, איזו החמצה של אבט, אני לא מאמין למה שאני רואה. גם הוא לא מאמין למה שהוא רואה. באמת שובר את היד עם המכות שהוא נותן. איזה כדור נותן לו אסלבנק ישר לראש, הבן אדם חופשי, מאושר, חייכן. מבסוט מהחיים, הכל בסדר, אומר, על מה נעשה? רק נשים את זה בפנים, תראה, בום, החליק לו על הקרבולת ויצא. אפילו בקורה, שפשף את הקורה, אבל החמצה. תשמע, תראה, כמה הוא לבד תנגח לכל מקום אחר. חוץ מאשר על השוער. בדיוק, למסגרת וזה גול, איזה החמצה ענקית. חבל מבחינת קריית שמונה, הזדמנות שנייה של 100% גול במשחק היום. ובדרך כלל אתה משלם על זה. כל אתגר. ארבע דקות, בלי תוספת זמן. קלטינס. ג'רז'יניו. הכין את הכדור לקונטה. נגלם. לחוץ. חילוץ גדול של רדיבויביץ'. אני רואה פה את טיירה. שמתקשה קצת. הכדור הזה משאיר אותו לברן. ברן לא מצליח להשתלט על זה כמו שצריך. גם קריית שמונה לא מצליחה, יש כאן עבירה לזכותה. עבירה על בן שמיר. שמיר, ואנחנו עם כדור חופשי לזכות המארחת. בוא נשאר קצת עם יוסי בן עיון, מעניין מה עובר לבחור הזה היום. בראש. הוא שחקן שיודע לעשות הבדל במשחק. לא פשוט המצב שלו, לא פשוט המצב שלו. עבד. וייסמן שולח את זה ימינה יפה מאוד. נסר עם כדור הרוחב. בואו נשים את זה בפנים, אומרים כולם. זה הולך רק לקרן. הייתה פה הגבהה של מגן ימני, הגיע עד המגן השמאלי שהגיע, שצץ לו בפינה הרחוקה, רדיבויביץ'. דקות טובות של קריית שמונה. רדיבויביץ' מגיע בסדר. כן, מגיע בסדר, גם מנסה להכניס כדור רוחב, אבל קונטה חוסם אותו. הילד עומר לקאו, בועט את כדור הקרן, ברגל ימין. נמצא פה גם הבלם. עוד קרן אחת. היה פה ניסיון תרגיל יפה, כקריית תמונה לקאו זיהה שאין אף שחקן על ה-16 ואפשר למסור כדור חזק על הקרקע לכיוון עבד, רק המסירה הייתה עם ימין והכדור הסתובב פנימה, לא החוצה לכיוונו של עבד. ממש תחילת הדקה ה-90, עוד כמה שניות. אנחנו עם קרן של הקריה. אסלבק, כדור לא רע בכלל, אבל ההמשך לא טוב.
כדור חוץ לקריית שמונה. אנחנו רואים את שני השחקנים המצטיינים ושני הכובשים, הם אלה שרצו הכי הרבה. נכון. דקאו באמת הטוב במגרש ללא ספק, וקלאודימיר שיחזיק את הקישור של בית"ר ירושלים. של הקאו מאוד מאוד מרשים. בעיקר העובדה, שחקן צעיר, מתמודד גם בקרבות הפיזיים, גם רץ הכי הרבה. כל הכבוד. גם בא לעשות הגנה עכשיו. נצרף קונטה. גם לקנטינס. לבחן עזרה. אין לו בעיה להגיע לקו אם הוא רוצה. הוא מגיע ללכת לרגל ימין שלו. חוזר עכשיו לקנטינס. בורח, וקריית שמונה לא מסוגלת לבצע התקפה. הקו מותש לחלוטין, כל הזמן מותח. ג'ורג'יניו, קלאודמיר והייסטר. איזה קלות הייסטר מגיע לשם. חילוץ טוב שנחמיה שגם לא יש משחק טוב. כן, אבל ההרחקות, ההרחקות. נכון. לאודמיר, עוצר לעצמו את הכדור. הייסטר. תוך ארבע דקות, דקה וקצת כבר מאחורינו. האם ביתר יכולה לנצח כאן? פול אדגר עם הכדור. לקלאודמיר. הולך עם רגל ימין שלו, כדור טוב. כדור טוב. כבר אין מחליק. אין עוד איבד שיווי משקל. עכשיו ג'ורג'יניו במרכז הרחבה, לא מציע לקבל את הכדור הזה. אסנבק מעביר אותו יפה, אבל זה עובר להייסטר. שוב התקפה של ביתר ירושלים, עוד כדור. ורן נוגח ונכנס פנימה עכשיו. כדור לעברו, ובחוץ. ג'ורג'יניו עם נגיחה שממנה צריך וחייב לכבוש. הוא היה, לדעתי היה אופסייד. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה, בהחלט. גם ורן וגם ג'ורג'יניו מאחורי קו ההגנה. בוא נראה מה כמובן הניף את הדגל. לא. לא הניף. לא, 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 הוא הניף לכדור, לא הרים את הדגל, לכדור חמש. שוב, עוד שגיאת שיפוט. למזלם של השופטים, באמת למזלם של השופטים, הכדור הזה הלך החוצה, כי אם מזה היה מובקע שער, אתה יודע. אתה יודע. זה כבר לא היה נראה טוב. אמת, שמולביץ' משוחח עם האיש שלו על זה, אני חושב, בטוח. יש עוד פחות מדקה וחצי לסיום המשחק. קלאודמיר ראשון. מגיע הכי הרבה בכדור בביתר ירושלים. קונט מגיע בכדור, בורח לו. דקה האחרונה מתחילה עכשיו. דואם יד לנסר, סירה לא טובה שלו, הייסטר מאבד. כן, זה משחק חוץ לביתר ירושלים, ותיקו כאן זה דבר שלא מבייש אותה. בוא נגיד ככה, למרות שהקהל רוצה ניצחון. הוא רוצה, אבל למצבים הטובים קריית שמונה הגיעה. נכון. צריך לזכור את זה, אבל שוב, תיקו בקריית שמונה. טוב, בוא נחכה. לא נגמר. זה מיועד לאחמד עבד. רוצה להשתלט עליו וגם להגיע למסירת רוחב. לא מסירה טובה, קצת חזקה מדי, והשופט שמואלביץ' מכניס את המשרוקית לפה ואומר, עד כאן חברים, תודה רבה. אחת אחת, זאת תוצאת הסיום כאן. כן, אפשר לגול משחק עם שליטה מסוימת של ביתר, אבל המצבים הטובים ביותר היו של קריית שמונה, שיכולה להרגיש מאוכזבת, כי גם השער שנכבש לחובתה היה שער שנכבש לאחר העבירה על השוער. אבל ראינו פה משחק עצבי, משחק טוב עם מצבים, וגם ראינו את עומר לקאו, ונהננו ממנו, שחקן צעיר שמקבל הזדמנות ולוקח אותה בגדול, הטוב בשחקני קריית שמונה.